מי הוא התלמיד העתידי ומהו בית ספר הרלוונטי עבור התלמידים. איך אנחנו מצליחים לגרום לתלמידים להסתקרן, להתעניין ולאהוב את מה שהם לומדים. כל הלמידה בכיתה עצמה מנוהלת על ידי התלמידים. לומדים אותו ביחד, כל אחד, אנחנו דנים ואז כל אחד יש לו תפקיד משלו שהוא לוקח על עצמו. יזמות, סיור מוחין בתוך קבוצה. האינטראקציה בין התלמידים ברמה לא רק באותו גיל, גם היא למידה רב גילית, היא מרתקת. אנחנו בוחרים נושא כקבוצה, חוקרים אותו כקבוצה וגם מציגים אותו כקבוצה. כל אחד עושה את משהו יותר טוב בו וכאילו מעצים את עצמו. זה ערך חברתי מאוד מובהק. סוג ההוראה הזו אומרת, אני כמורה נגיש לתלמידים שלי גם מחוץ לשעות הלימודים. זה הופך להיות עבודה צוותית, עבודה צוות. אני הופך להיות חלק מהחברה שהם מקימים. אין את המרחק הזה בין מורה לתלמיד. אני רואה מורים שמלמדים אזרחות, אני רואה מורים שמלמדים תנ"ך. זה תופס את המורים בחוזקות שלהם ללא קשר לתחום הדעת שבו הם עוסקים אותם ואותו הם מלמדים. והנושא שהם בוחרים בו לא חייב להיות קשור למחשבים, אלא יכול להיות קשור לביולוגיה, לכימיה, למשהו שקורה להם ברחוב. המפתח של אייסטים בבית ספר הוא פתיחת חלונות ויצירת מרחבים. לפתוח חלונות בין תחומי הדעת השונים. בבית הספר שלנו, מה שמיוחד, שהתוכנית פועלת בעצם בשכבות ט' וי', ובכיתה אחת זה עובד ככיתה, בקבוצה השנייה זה עובד קבוצתי, עבודת צוות משותפת. המחנך מוביל את התהליך. לקחנו שכבה שלמה של 235 תלמידים, והכנסנו אותם לפרויקט הזה. מתלמידים בכיתות שחר ומבר, עד תלמידים של כיתת מצוינות, כולל חינוך מיוחד. שישה חבר'ה על הספקטרום האוטיסטי, שכולם משולבים באייסטים. מאוד קשה לעשות את החיבורים האלה, והצלחנו. ראינו את התלמידים האלה שלא נחשבים בכיתות, בוא נגיד, כיתות הליגה של בתי הספר. אז הם בהתחלה היה להם קשה קצת להתחבר לקבוצות, אבל בסוף כן השתלבו ונכנסו לעניין, והיה להם יד בבנייה או בתכנון של המוצרים. האייסטים הכניס רוח חדשה לשכבה, לבית ספר בכלל. זה הראייה של לראות את התלמיד של המאה ה-21 בצורה אחרת לגמרי. להביא את החיים האמיתיים של התעשייה והטכנולוגיה לבית הספר. הרבה כלים להצליח, ללמוד, ליצור, לשנות דברים. ותפקידנו זה להקנות לתלמידים כלים שילמדו את עצמם איך ללמוד. להיות פתוח להצעות ולא להיות מקובל מה שאתה חושב. הם מסיימים את הבית ספר יותר בשלים לקבל את ההחלטה, מה באמת מעניין אותי לעשות בחיים. אם משהו מפריע לי בבית ספר, אז עכשיו עם אייסטים אני יכול לשנות אותו סוף סוף, שפעם לא הייתי יכול. מנהל יכול להביא את האני מאמין שלו, אבל צריך לעמוד מורה. יש פה צוות של 10 מנחים, ממיטב המורים של בית הספר שמלווים את הפרויקט הזה ואת הקבוצות עבודה השונות. אנחנו מחפשים מורים שעובדים ביחד, כאשר כל אחד תורם את הזווית שלו. ואתה רואה כל יום ראשון את הניצוץ בעיניים, את האנרגיות שהם מביאים איתם, גם המנחים וגם התלמידים. זה מהפכה, זה תחילתה של מהפכה.